חבר ששוקל 120 קילו, והתעייף כבר מכל התהליכים האלה של הדיאטות וכו'. ועכשיו הגיע לאיזושהי מסקנה שכדאי לו לעשות ניתוח לקיצור קיבה. אני יודעת שזה איזשהו טיפול בסימפטום ולא בשורש של הבעיה. נניח, לא. אוקיי. איך אני יכולה לעזור לו? מי אמר שצריך לטפל בשורש? לטפל בסימפטום, מספיק טוב. אבל זה כאילו, במה זה יעזור? רעב נובע משתי סיבות, גם נפשית, גורם להיות רעב, וגם פיזית הוא מרגיש רעב. עכשיו, ברגע שהוא עושה ניתוח לקיצור קיבה, זה גורם לכך שהוא יהיה פחות רעב ברמה הפיזית. נפשית הוא ימשיך להיות רעב, אבל פיזית הוא יהיה פחות רעב. זאת אומרת, זה פתר חצי מהבעיה. כן, אבל זה לא... ברמה עובדתית, הוא פחות רעב. אוקיי, לאורך זמן ולא יחזור להיות כאילו כמו שזה עכשיו? זה, יש קודם כל לסטטיסטיקות, אבל לא יודע איך עושים את זה. רוב הסיבור, התשובה ההיגיונית אומרת שכן, שזה יכול לחזור. אבל זה כאילו להוריד לו חצי מהמאמץ. זה כמו להקל עליו להתמודד, זה כאילו כמו אם היום הוא אוכל גם בגלל שהוא רעב וגם בגלל שהוא מדוכא, אז אחר כך הוא ירצה לאכול רק בגלל שהוא מדוכא ולא בגלל שהוא רעב. אז כאילו יהיה לו פחות לחץ לאכול. ובכל זאת, איך לכוון אותו כן לטפל בשורש, או איך אפשר לטפל בשורש של הדבר הזה? באיזה שורש? מה את רוצה? מה את רוצה שיהיה? שהוא לא יברח למקום הזה שלא אוכל כל הזמן. אוקיי, למה הוא בורח לאוכל? הוא חושב שהוא בורח לאוכל? כן, אתה יודע. אוקיי, אני צריך להגיד לו, בוא נעזור לך, שיהיה לך יותר טוב. הוא פשוט כנראה איבד תקווה, הוא מיואש. הוא אומר, אין מצב, הייתה לי ילדות קשה, אמא שלי מתה, אבא שלי עוד לא מת, כל מיני סיפורים כאלה. זה מדוכא. וגם הוא לא מאמין בעצמו, והוא ניסה סיפורים. צריך לא תקשיב, החיים מאוד קשים, אתה עוד לא יודע כמה הם קשים, חכה חכה עם כמה רע יהיה לך, אבל יש לך אופציה לבוא לנסות עוד פעם. לדבר איתו, פשוט להגיד לו את האמת. תקשיב, אני מבינה שקשה לך, פשוט להגיד לו את האמת. לחסוך, זה יהיה ממש סוג של מניפולציה, אוקיי? במקום להגיד משהו, ואז הוא הביא את ההתנגדות, את אומרת לו את ההתנגדות שלו מראש, ואז את מתנגדת לה, ואז הוא כבר לא יכול להתנגד. אוקיי. הבנת את זה? מה הבנת? במקום לטעון איזה משהו שאני חושבת שהוא בניגוד למה שהוא חושב, אז לתת לו כבר את ההתנגדות שהוא יביא, ואז משם הוא כאילו יצא למקום אחר. בערך, עוד פעם. נגיד שאת רוצה להגיד לו, תקשיב, אני רואה שאתה מדוכא, בוא תנסה להתבונן בעניין, בלה בלה בלה, אוקיי? מה אנחנו יודעים שהוא יגיד? הוא יגיד, תראי, אני כבר ניסיתי, זה לא יעזור לי. אז מה עושים כדי לחסוך לו את הזה? אומרים לו, תראה, אני יודעת שניסית, אני מבינה שאתה יודע שאתה מדוכא, ואז כבר מעלים את ההתנגדות שלו. ואני יודעת שניסית וזה לא עבד לך, והתעייבת, בלה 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 בלה, ואף על פי כן, בוא תנסה וכו' וכו', אוקיי? וזהו, ואז הוא לא יכול להגיד לך כן, אבל אני ניסיתי, כי אמרת, כבר הבנו שניסית, אני אפילו אמרתי את זה. למה לא מוכן לדבר על זה בכלל? נספור, לא מוכן. אנשים מתים, לא מוכנים לדבר על הבעיות שלהם. אז הם מתים, אז הם לבעיות שלהם. אתה בא למשהו שמן, מניח כמוני. זה לא המצב אבל. לא רוצה אפילו להתחיל לדבר. אבל זה מצב לפי מה שאני מבין שהיא שוחחת איתו. איך אני מביא, איך מתוך השיחה הבנתי שהוא כן מוכן לסוחח על זה? היא אמרה את זה. לא, מה היא אמרה? שהוא מוכן לסוחח על זה? מה אמרה את זה? איך יכולה לגרור אותו ל... כן, אבל מי אמר שהוא מוכן לסוחח על זה? אולי הוא יגיד, אני לא מוכן לסוחח על זה. אחרת הייתה אומרת את זה, היא לא הייתה את זה. אולי היא לא שמה לב לזה. היא הביאה אינפורמציה בשיחה, היא אמרה, הוא מודע לזה שהוא בורח לבידל. עכשיו, אם היא אמרה, הוא מודע לזה, זאת אומרת שאתה שיחה על הנושא. אם הוא מודע, זאת אומרת שהוא מודע, שדובר העניין, זה לא, אחרת הכי ידעת שהוא מודע. הרי הוא מודע, אז אם הוא מודע, אז הם שוחחו על הנושא. סביר להם. טוב, בכל מקרה, מה הרעיון?
הרעיון זה איך לגרום לו לקחת עצמו בידיים המרכאות, להבין את עצמו וכו' וכו' וכו'. אז יש כמה אפשרויות, בוא נפתח את זה עוד פעם, נקרא עוד כיוון. כיוון אחד זה פשוט ללכת איתו דוח, להגיד לו, רע לך, בוא נבדוק מה רע לך, איך אפשר לעשות שיהיה לך טוב. הוא מיואש מהחיים, הוא מבואס, סיפורים ולא זה. אפשרות אחת זה לעשות את זה בדוח ישר. אפשרות שנייה לעשות את זה בצורה סיבובית. מה זה אומר בצורה סיבובית? בנושאים אחרים, נגיד בעבודה לדוגמה, יש לו עבודה? מה הנושא? יש משהו שהוא רוצה בחיים חוץ מלרדת במשקל? למשל, להתחיל לעבוד. אם את עוזרת לו להתחיל לעבוד, ויושבת מדרבן אותו להתחיל לעבוד, מעצמו זה יגרום לרדת במשקל. למה? כי הוא לומד לקחת אחריות, כי הוא לומד להתאמץ למען תוצאה, כי הוא לומד להאמין בעצמו, כל שאר הסיפורים בעיניהם. זאת אומרת, באמצעות זה שאת אומרת לו, מה עם העבודה שלך, מה עם העבודה שלך, זה כמו להגיד לו, מה עם הדיאטה שלך, זה בדיוק אותו דבר. זה אותו דבר. כאילו אם את יושבת איתו, מה עם העבודה, מה עם העבודה, מתי, איך מוצאים לך עבודה, בוא תתאמץ בשביל העבודה, תראה כמה טוב יהיה לך שתמצא עבודה, את דוחפת לו את זה לראש, אז הוא בעצמו אחר כך גם יעשה דיאטה. זה יעודד אותו לעשות דיאטה. אוקיי, זה יחליט לו את המוטיבציה, תראינו את הנושא הזה, שאלות, תשובות, בקשות, תלונות.